אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסאו, אש לפניו תלך, ותלעת סביב צריו, עיר וברכב תבל, ראתה ותחל הארץ, ערים כדונה גנמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, הבושו כל עובד הפסל, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה בנות יהודה, למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידם, מיד רשעים יצילם. אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. ירעם הים ומלואו, תבל ויושב אהבה, נערות ימחאו חם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כיוון, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בין צדק ועמים במשרים. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ. אדוני בציון גדול, ורמו על כל העמים, יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא, ועוז מלך משפט האב. אתה כוננת מישרים, משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו לאדום רגליו קדוש הוא, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם, בעמוד ענן ידבר עליהם. שמרו עדותיו וחוק נתן למו, אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו להם קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו.